שלום לכולכם. התוכנית של היום תעסוק בבניית המעמד של האישה החרדית בין נקודת מבט היסטורית לנקודת מבט עכשווית. נבקש לבחון את המאפיינים של מעמד האישה כמו שהתפתח בחרדיות לפני קום המדינה, לאחר מלחמת העולם השנייה. נבקש לבדוק כיצד התפתחה מערכת החינוך כבר באירופה, מה היו המאפיינים שלה, מה היו היעדים שלה, ובאמת לבדוק כיצד התפתח התפקיד הנשי החרדי בין נקודת המבט ההיסטורית לנקודת המבט היום. מתארח היום באולפן פרופסור קימי קפלן מהמחלקה לתולדות עם ישראל באוניברסיטת בר אילן. פרופסור קפלן הוא אחד החוקרים הבכירים בחקר החברה החרדית בישראל, והוא הוציא תחת ידיו מאמרים וספרים רבים, ביניהם חרדים ישראלים, השתלבות בלא תמיה, בסוד השיח החרדי וספרו האחרון, מהישרדות להתבססות, תמורות בחקר החברה החרדית בישראל. פרופסור קפלן, שלום רב. שלום וברכה. ואני רוצה לשאול אותך, השאלה הראשונה קשורה לאיזשהו פרדוקס. ואם באמת קיים פרדוקס כזה, בין הדימוי, לפחות של חילונים, כלפי האישה החרדית, כאישה צנועה, כנועה, בתוך הבית, כבודה בת מלך פנימה, לבין המצב שבו האישה החרדית היא זו שמפרנסת, היא זאת שמפרנסת את הבעל שלה שיושב וממשיך ללמוד. קיים פה פרדוקס? אני חושב שהפרדוקס יסודו למתבונן מבחוץ, בזה שיש פער בין הרטוריקה שהחברה החרדית מייצרת לבין מה שקורה בו בפועל. הרטוריקה, הרטוריקה של, כמו שאמרת, כבודה בת מלך פנימה, אישה מלכת הבית וכן הלאה. והמציאות היא הרבה יותר מורכבת מזה. כשאתה עוקף את מסך הרטוריקה, אתה נתקל במציאות שהיא מאוד מורכבת. אני לא הייתי קורא לזה פרדוקס, הייתי דווקא קורא לזה סוג של מטריה אידיאולוגית, שתחתיה יכולה להתנהל חברה צורה הרבה יותר גמישה, כל עוד היא כפופה לאותה מטריה אידיאולוגית. ומהי המטריה הזאת? המטריה הזאת היא מטריה שבעצם אומרת ש... באופן אידיאלי, מקומה של האישה בבית, מקומה של האישה לגדל את הילדים, לטפל בבית. הבעל לכאורה מקומו בחוץ להרוויח, וכאן חלק מההיפוך של המציאות הזאת. אבל היא יותר מאחורי הקלעים ולא בחזית. ומה שבעצם מתרחש זה סוג של מהפכה בחינוך נשים, שיצר היפוך מאוד משמעותי ברוב הגדול של החברה החרדית. ובאמת לפני שאנחנו נגיע למהפכה הזאת, אני רציתי לשאול אותך על החינוך של הבנות החרדיות באירופה. איזה מערכת ערכים הבנות החרדיות באירופה לפני קום המדינה, על איזה מערכת ערכים הם התחנכו? האם הוקמה שם מערכת חינוך יהודית עבור בנות חרדיות? אז צריך, לפני מערכת החינוך צריך להתחיל במה שלא היה. ומה שלא היה במזרח אירופה וגם במרכזה, אני אומר באופן מכליל, למעט יוצא דופן מאוד מאוד קטנים, מה שלא היה זה חינוך יהודי מסודר לבנות. בנות, נערות יהודיות, הלכו ללמוד בבתי ספר פולנים, בבתי ספר רוסיים, בבתי ספר ליטאים. זה לא שלא היו מערכות יהודיות, היו מעטות, וודאי וודאי לא היה בהם מקום לכמות האנשים והנערות, הנערות, בנות, נערות שהיו במזרח מרכז אירופה. הדבר הזה נמשך במשך עשורים רבים מאוד של המאה ה-19. זאת אומרת, התחנכו בחינוך לא יהודי. נכון, ונוצר פער גדול מאוד מבחינת החשיפה, הידע. יש לנו הרבה מאוד טקסטים שמלמדים על נשים, נערות, נשים יהודיות באשר הן, ששלטו בכתבים קלאסיים רוסיים, למשל, או פולניים, הכירו אמנות וכן הלאה, כי זה מה שלמדו בבתי ספר שלהם. ובעצם מה שקרה זה שעם חלוף העשורים יותר ויותר התברר שאנחנו בעצם ניצבים לפני איזושהי תחושה, לפחות בחלק מהציבור, שניצבים איזושהי בעיה. בעיה שיש פער, אתה רוצה לכאורה לחנך לערכים מסוימים, ומערכת החינוך הכללית מחנכת לערכים שונים לגמרי, וכאן נכנס המקום שבו... ואז הקימו מערכת חינוך? ואז... שוב, בזירה האורתודוקסית, קו נטוי חרדית, הראשונה שקמה עם הרעיון הגאוני, זאת תופרת לא כך מפורסמת מקרקוב, בשם שרה שנירר, סיפור מאוד מפורסם. והיא בעצם קמה ואומרת, בואו נייצר משהו שהוא בפיקוח שלנו מבחינת התכנים, וכך לא נאבד את הנערות ואת הנשים שלנו לערכים זרים שיכולים להשפיע או משפיעים על המשפחה, על הבית וכן הלאה. ואז בעצם בית יעקב מוקם בקרקוב, בבית יעקב הראשון. בית יעקב מתחיל בקרקוב ב-1917,
ומשם, תוך עשור, עשור וחצי, זה הופך להיות משהו מאוד מאוד, עם הרבה מאוד שלוחות, הרבה מאוד בתי ספר בערים שונות במזרח אירופה, מזרח מרכז אירופה, גם מערב אירופה. ובמקביל מתפתח משהו כאן בארץ ישראל, המנדטורית, היישוב המנדטורי, מתפתח משהו קצת שונה. מה מתפתח בארץ ישראל? מה שמתפתח כאן, מאחר שאנחנו בשנים, בחלק הראשון של תקופת המנדט, הקול הדומיננטי ביישוב הישן החרדי, מה שמכנים היישוב הישן, היה קול יותר קנאי, כלומר יותר שמרני, כלומר יותר מתבדל, כלומר יותר מרוחק או מתרחק מהמפעל הציוני. והוקמו כמה בתי ספר שעד היום, שאחד או שניים שלהם לפחות, שנקראו בית יעקב ישן. Okay. זה כבר אומר משהו בפני okay. עצמו, של ישן צריך חדש. ואלה בתי ספר שניסו לאמץ גישה, או אימצו גישה מאוד מאוד שמרנית, כלפי מה מלמדים בנות, נערות, ומה לא מלמדים אותן. וזה, אלה בתי הספר הראשונים. לאחר מכן, אם החל מאמצע שנות ה-20, כאשר מתחילים להגיע לכאן עולי גרמניה, פולין, אנשי אגודת ישראל, שהם אנשים שמוצאים את עצמם ביישוב החדש, חסידי גור בתל אביב וכן הלאה, מתחילות להיות מוקמות בתי ספר תחת בית יעקב, שבעצם יהפוך להיות חלק מאגודת ישראל בשלב מסוים, או בשליטה של אגודת ישראל, שהם יותר, אני אומר, יחסית לבית יעקב השמרני, יותר פתוחים, יותר קשובים, יותר נכונים להכניס דברים שבית יעקב הקנאי לא יכניס. אז בית יעקב של שרה שנירר מקרקוב עושה עלייה לארץ ישראל? הוא לא עושה עלייה, הוא עושה אדפטציה לארץ ישראל שהיא יותר בעייתית, בגלל שכאן, מעבר כאן יש את הרכיב הציוני, היהודי ציוני, לאומי יהודי ציוני, שהוא הופך את הכל לטעון ורגיש יותר. זאת אומרת, כשאני מתעסק בפולין או ברוסיה, אני מתעסק עם חברה לא יהודית סובבת, סוג מסוים של בעיות. כשאתה מתעסק עם בעיות אחרות של השכלה כללית, כשאתה מרכיב עליהן את הבעיות של המפגש עם היישוב היהודי ציוני וההתמודדות עם זה, זה מייצר וריאציות שונות. אתה מדבר על ההבדלים בין הערכים, או מה שבתי הספר הישן ובית יעקב החדש, על איזה ערכים בנות מחונכות? לפני הערכים הייתי מתחיל אולי עם איזו דוגמה שהיא אולי היא סמלית מאוד, היא מסמלת. אחד הדברים שבית יעקב הישן, הקנאי יותר הקפיד עליהם, היה יידיש. אוקיי. Okay. שפת הלימוד היא ביידיש. הבית יעקב החדשים, אלה שהם חלק מאותו, תקראי לו מיינסטרים חרדי, שהוא פחות קנאי ורוצה איכשהו להיות חלק מהיישוב החדש באופן כזה או אחר, הם כבר בתי ספר שיש בהם עברית. האדמור מגור, כאשר הקימו את בית יעקב בתל אביב, שהקים אותו שרנסקי ב-1933, גלגול ראשון, 36, גלגול שני, האדמור מגור, שהוא אדמורו של שרנסקי, מורה שהשפה תהיה שפה עברית. אנחנו רוצים להיות חלק מהיישוב, מה למד את הילדים שלנו ביידיש? שילמדו עברית, וילמדו בעברית, וכך יהיו חלק מהיישוב החדש. כך ש... עכשיו, אם אנחנו לוקחים בחשבון את מאבקי השפה שהיו כאן כמעט קצת אחרי המאה ה-19, נגד בית ספר למל, ואחרי זה אליעזר בן יהודה, כל הגלגולים של מאבקי השפה, זה לא דבר של מה בכך, לא מובן מאליו העניין בכלל. העניין של השפה. העניין של השפה. והוא, וכל משמעותו היא הבנה ששפה היא לא סתם כלי תקשורת טכני, אלא משהו שהוא תרבות, שהוא... זה נכון שבאירופה הבנות לא חלמו להתחתן עם תלמיד חכם? בוא נתחיל עם זה שבאירופה אין לנו ככה בית תלמידי חכמים כמו שיש פה. עכשיו, גם פה זה קורה אחרי קום המדינה. גם בתקופת המנדט אין לנו פה מסה קריטית כל כך גדולה, כמו שאנחנו מכירים אותה היום במדינת ישראל, של גברים שיושבים ולומדים תורה לאורך שנים. במזרח אירופה, אדם ממוצע שלמד, שוב, למעט בודדים, ובאמת בודדים, או למעט כאלה שאולי למדו להיות כלי קודש, אדם ממוצע אחרי 3-4 שנים לא נמצא כבר בישיבה, הוא כבר יצא לחיים, לעבוד כאן או לעבוד שם. וזה המיעוט, אותו דבר כאן בתקופת המנדט. אין לנו איזושהי מסה רחבה או נורמה חברתית שיושבים ולומדים, אין מי שיפרנס דבר כזה. אין אמצעים כלכליים. אז זה רק אחרי השואה. זה משהו שמגיע לכאן עם הקמתה, אחרי השואה ועם הקמתה של מדינת ישראל,
כאשר בעצם מין יד רוחצת יד של החזוני, שהרב קרליץ, מנהיג של היהדות החרדית הליטאית, מצד אחד, ומצד שני הרב אברהם וולף, שהיה מנהל לימים, גם בראשית שנות ה-50, הוא מנהל סמינר וולף, הוא איש חינוך מאוד מרכזי, והם בעצם שניהם מייצרים אסטרטגיה של, אנחנו צריכים לשקם את עולם הישיבות, הדרך היחידה לשקם היא להושיב כמה שיותר אנשים לכמה שיותר שנים, ואולי נחזור זה אחרי זה, באמצעות, כן, באדיבותה של מדינת ישראל, שמדינת ישראל בהסכמים פוליטיים מאפשרת את הדבר הזה, וגם בתמיכה כלכלית. והם בעצם יצרים נורמה שלא הייתה, של אנחנו רוצים כמה שיותר שישבו במילואים וכמה שיותר שנים, אנחנו רוצים כמה שיותר נשים שתפנמנה שהשליחות הגדולה ביותר שלהן היא לצאת ולעבוד כדי לפרנס את אותו... ומערכת החינוך לקחה על עצמה להעביר את המסר הזה? מערכת החינוך, זה, כאן, כאן המבחן, זה, וזה תפקידו של וולף. כן, זה התפקיד המכריע שלו, שבעצם זה הופך להיות, תוך כמה שנים, זה הופך להיות הכיוון הכללי של בית יעקב, שזה האידיאל. עכשיו, האידיאל הזה קיים עד היום. זה שהוא עובר המון המון שינויים, או המציאות עוברת המון שינויים, לא משנה בכך את האידיאל. עד היום תוכל להיכנס לבתי ספר של בית יעקב, לשלול את המנהל, אפילו לראות על הקיר, מי אישה חרדית אידיאלית, אני אומר במרכאות, כן? התמונה או הדימוי או המצופה יהיה אותו חזון של לפרנס בעל שיושב ולומד. חוץ ממוסדות החינוך, האם החברה החרדית פיתחה עוד מנגנוני חברות, סוציאליזציה, להעביר מסרים לנשים חרדיות, איך להתנהג, מה ללבוש, עם מי להתחתן, איפה לעבוד? התשובה היא כמו כל חברה, כן. זאת אומרת, מסרים עוברים באופנים שונים. אני חושב שהדבר המרכזי הוא המסרים החינוכיים שמגיעים מהמערכות החינוך באופנים עקיפים, לא בהכרח ישירים. אז בבית ספר יש דברים ויש לנו מתקבלים מועברים, תכנים או ערכים או ציפיות או מערך ציפיות מסוים. מה שחשוב הוא מה קורה בבית. ויש לנו מספיק תיאורים של קו, אותו קו תפר של סוף שנות ה-40 או של שנות ה-50, שבו יש פער בין ההורים מה, כן, לבנות. כי ההורים לא בדיוק מסתדרים עם מה שהבנות מקבלות, אבל זה לאט לאט חודר וזה הופך להיות נורמטיבי. זה עובר דרך תנועות נוער, בנות בתיה של אגודת ישראל. זה עובר באמצעות, הייתי אומר, שינוי הדרגתי של... נורמה, אפילו נורמות ויזואליות. למשל, יש לנו לא מעט צילומים של בנות שהיו, בנות חרדיות, טרום מלחמת העולם השנייה, שהיו חברות בתנועות נוער חרדיות בפולין, במקומות אחרים. יש לנו תמונות, אנחנו רואים איך הן לבושות. סטנדרט הלבוש שלהן... סטנדרט הלבושות. יש מסיבת פורים, תמונה מאוד מפורסמת, שמסיבת פורים עם בנות שהן עם חולצה סליבלס, כן, חסרת שרבולים. או שרבולים מאוד מאוד קצרים, או חצאיות מאוד קצרות וכן הלאה. זה ברור, עכשיו ברור לחלוטין שאף אחד לא יתלה תמונה כזאת בבית יעקב היום, למרות שאלה נשים חרדיות או נערות חרדיות, אלא שזאת נורמה פסולה לחלוטין. ועובדה מהתמונות שהיא הייתה קיימת. ובמסגרת תנועת הנוער, כן? כן. לא משהו חתרני. כך שיש כאן מהלך מאוד מאוד משולב ומאומץ שלוקח לו זמן, אבל הוא הופך להיות נורמטיבי, בעיקר בגלל שאנשים קונות את אותה שליחות מאוד מאוד חשובה שמוטלת עליהם. יש הבדל בין המעמד של נשים חרדיות שהתפתח באירופה לבין המעמד של נשים חרדיות בארץ ישראל, טרום המדינה ולאחר הקמתה? אני חושב שאפשר לומר בהכללה שבארץ ישראל יש מתפתח קו יותר שמרני ממה שהיה באירופה. זה נכון לפני המלחמה וזה נכון גם אחרי המלחמה. איך זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי בלבוש, זה בא לידי ביטוי בעיסוק, זה בא לידי ביטוי בנורמות נניח של דיבור בין, עם גברים ונשים. ואלו דברים שיש לנו עליהם עדויות מצטברות לאורך השנים. שבמובן מסוים אפשר לראות אותם, במובן מסוים, אני אומר לו לגמרי, אפשר לראות אותם עד היום. זאת אומרת, לפגוש היום אישה חרדית במקומות מסוימים בארצות הברית, או אישה חרדית בשוויץ, או אישה חרדית באנגליה,
זה שונה. זה יהיה שונה. זה יהיה שונה ממה שיהיה כאן. כן, התשובה היא כן. גם בלבוש, גם בדיבור, גם על מה אפשר לדבר. סוג של פתיחות מסוימת. שוב, הכל יחסי כמובן. זאת אומרת שהקבוצות החרדיות שבאו מאירופה לאחר מלחמת העולם השנייה, נתפסו בקו השמרני יותר שהיה בארץ ישראל, בהקשר הנשי כמובן. התשובה היא כן. זאת אומרת, סוג של יישור קו לצד השמרני יותר, ותזכרי שיש כאן מציאות שבה, שוב, הקנאים הם אומנם מעטים בשנות ה-30 וה-40, או מתמעטים נאמר כך, אבל יש להם השפעה, יש להם נוכחות, יש להם קול, והקול הזה הוא בסופו של דבר משפיע. זאת אומרת, קשה מאוד לצאת מול, זאת אומרת, כשקנאי בא ואומר, זה לא צנוע, קשה מאוד למישהו שנמצא בתוך המערכת לקום ולהגיד, מבחינתי זה כן צנוע ולא מעניין אותי. זה משהו שהוא לא פשוט. יש כאן מערך איזונים שהוא באופן טבעי, אנושי, חברתי, מטה לצד השמרני בגלל הנוכחות שלהם. אני רוצה לשאול אותך ככה עוד שאלה בנוגע הזה על ההבדל בין הקבוצות החרדיות השונות. בהקשר של התפיסה את האישה החרדית, המקום של האישה החרדית במשפחה, בחברה, אם יש הבדל בין התפיסה של הספרדים, הליטאים, החסידים, את המעמד, המקום של האישה החרדית באמת בתוך המשפחה או בחברה, בקהילה? אני, אוקיי, אם אנחנו באותו מסגרת זמן, אז התופעה החרדית מזרחית עדיין לא קיימת, ובוודאי לא כתופעה, גם אם יש אילו בודדים. אז היא לא תופעה, אבל אני חושב שמה ששווה וראוי להדגיש, זה כל מה שקשור באותה חברת לומדים ויציאה לעבודה וכן הלאה, זה בעיקר במחנה הליטאי. המחנה החסידי לא בהכרח מאמץ את העניין הזה, והוא גם לא משיב את בחוריו ללמוד שנים רבות מאוד בישיבות או בכוללים. בגלל שבהרבה מאוד קבוצות חסידיות היה ונשאר שגברים לומדים לכמה שנים, ואז יוצאים לעבוד. אז מה זה אומר? שהאישה נשארת בבית לגדל את הילדים במחנה החסידי? זה אומר שהמחנה החסידי הוא בהקשר הזה, הוא כנראה יותר שמרני מהמחנה הליטאי. אני אומר דרך ההכללה, ברור שיש הבדלים בין קבוצות, יהיו כאלה שהן, תהיינה קבוצות שהן מאוד מאוד שמרניות, תהיינה קבוצות שהן הרבה פחות שמרניות, לא ראי חסידת בלז כחסידת תולדות הארון. יש מנעד מאוד משמעותי, אבל נדמה לי שיש צדק בהכללה הנטייה השמרנית מבחינת חשיפה, יציאה, חוצה וכן הלאה, היא יותר בצד החסידי מאשר בצד הליטאי. ואם אנחנו מוסיפים כן את הקבוצה הספרדית בנקודת מבט תחשבית יותר, מה המעמד של האישה החרדית-ספרדית בתוך המשפחה שלה, בקבוצה שלה? כאן אנחנו בעולם אחר לגמרי, עם הסיבה הפשוטה שאנחנו מתעסקים עם דור שני, אולי שלישי, לחברה שהיא כמעט כולה חוזרים בתשובה. Okay. בשונה מהחרדים האשכנזים, שיש להם מערך של כמה דורות של העברת המקל מדור לדור, כאן אין. כאן זה מתחיל בסוף שנות ה-60, ראשית שנות ה-70, אולי קצת אחרי זה, בניצנים מעטים של אנשים שבאים מבתים מסורתיים, כמעט ולא מבתים חרדיים, במובן האשכנזי של המילה. ולכן הכל הוא חדש. אנחנו בטווח של 40 שנה, בקושי. אז הם משמרים את המסגרת התייחסות המסורתית יותר? יש גבולות הרבה יותר פלואידיים. Okay. יש גבולות הרבה יותר פלואידיים. זה גם עניין של הגבולות הפלואידיים בינם לבין סביבתם, mm-hmm. בינם לבין משפחתם, בינם לבין החברה הסובבת אותם, שהיא בדרגות שונות של מסורתיות, אבל לא חרדיות. שוני. וזה לא דומה לקבוצות החסידיות והליטאיות. אני חושב שזה, שוב, באותו גרעין קשה של הנשים החרדיות המזרחיות, נדמה לי שזה המרחב הפעולה, או המרחב האפשרויות, הייתי אומר, הוא יותר גמיש. אתה חושב שהמנגנון הזה של אישה מפרנסת את בעלה הלומד, זה מנגנון שישמר? זאת אומרת, שנשים חרדיות היום ימשיכו לבחור בתלמיד החכם ולא בבחור פוטנציאלי שיוכל גם לפרנס אותם או להתפרנס יחד איתם? תראי, הפריבילגיה של היסטוריון זה שלא יודע מה היה אתמול, אז לכן לא יודע מה יהיה מחר. אז אנחנו קצת הולכים לאיבוד בעניין הזה, אז אני מפחד מאותן נבואות. אבל נדמה לי, שוב, אני אומר נדמה לי על סמך העבר, לא על סמך מה שיהיה. על סמך העבר, אם אנחנו מסתכלים אחורה, ואנחנו רואים על כל מיני תהליכים שמתרחשים בחברה החרדית, נדמה לי שמתפתחים דפוסים שהם דומים יותר לדפוסים שאנחנו מוצאים או מתקרבים,
יש עדיין פער גדול. אבל יש תזוזה לכיוון של קהילות חרדיות בחוץ לארץ, שבהן אין מצב שגברים יושבים ולומדים לאורך שנים, שם מסיבות כלכליות. ואם יש איזושהי תזוזה בעניין הזה, ואני קטנה, אני לא יודע לאן היא תלך, אם היא תלך ולאן היא תלך, אם יש תזוזה כזאת, אז זה אומר שיכול להיות שיתפתח דפוס שיש בו פחות מסה פחות קריטית של לומדי תורה לאורך שנים, ויותר גברים שעובדים, ואז מקומן של אנשים יכול להשתנות מבלי שבהכרח זה חייב לשנות... זה איזשהו מנגנון. בדיוק, זה לא חייב לשנות את כל המנגנון בחזרה, אני אומר, במרכאות לדפוסים קודמים, אבל יכול להיות מנגנון אחר ממה שאנחנו מכירים. בתוך המנגנון הזה, היציאה של האישה החרדית לעבודה ולפרנסה, האם היא עשויה לייצר פערים ומתחים בתוך הבית החרדי פנימה, בין הבעל שנשאר בעולה של תורה לבין אישה חרדית, שבכל זאת היא הרבה הרבה יותר חשופה במידה כזו או אחרת? קודם כל, היא לא עשויה או עלולה, זה קיים, זה כבר עניין עובדתי, ואנחנו יודעים שהוא עובדתי מהשיח הפנימי בחברה החרדית. יש לנו תמונה מאוד מאוד עשירה של השיח הפנימי באמצעות דרשנים, דרשניות, מרצים, מרצות וכן הלאה, שדנים בינם לבין עצמם, אני אומר בכל בינם לבין עצמם, עם הקהל ששומע אותם, על מה שמתרחש בתחום הזה, כמו כל מיני תחומים אחרים בחיים. וכאן אנחנו מוצאים קולות מאוד מאוד מעניינים, קולות לא שגרתיים שלפני 30 שנה, מכל מה שאנחנו יודעים, לא היו. למשל, העובדה שאם בשנות ה-60 היו כתבות בעיתון המודיע על האפקט של, על אישה חרדית שתצא לשוק העבודה, מה זה יעשה לה לשידוך, מה זה יעשה לילדיה, ליחוסה וכן הלאה, היום זה כבר, את השלב הזה כבר עברנו מזמן. היום מדברים על זה שרצוי שזה לא יהיה קריירה. שזה יישאר עבודה, אבל לא יתפתח לקריירה, עם כל המחויבות והתובנות והאחריות כן, ההתמכרות לכל המרחב של התעסוקה והעבודה וכן הלאה. זה דבר אחד. דבר שני, יש לנו הרבה מאוד עדויות ברמה של חיי היום-יום של המשפחה. חשבון הבנק, רגישות בתוך הבית, חלוקת מטלות בתוך הבית. יש כוללים בירושלים שבאופן מסודר, הדלתות נסגרות בין 1-3, כדי שהגברים יוכלו לאסוף את הילדים מגני הילדים. בגלל שהאישה לא יכולה, כי היא עובדת, 3.5-4, היא לא יכולה להגיע. יש לזה אפקט, יש לזה אפקט אפילו ברמה של ספרי הדרכה, שבמשך שנים נכתבו ספרי הדרכה לנשים, שמטרתם, תלמדי את איך להסתדר איתו, תביני את טבעו של הגבר וכן הלאה, והיום יש לנו... גם לגברים. היום יש לנו לגברים, יש לנו לנשים. זאת אומרת, במקביל, יש לנו גם לגברים, ז'אנר שלם, של ספרים או חלקי ספרים, שעניינם, תדע מה זאת אישה, תדע מה רגישויותיה, ושוב, חלק מזה זה סטריאוטיפי, ואני לא אכנס לזה, זה לא חשוב כרגע, מה שחשוב הוא עצם הרעיון שמדברים על זה בכל. זאת אומרת, גם עצם זה שמדברים על זה בכל, זה אומר שזה גם קיים. זה אומר שזה קיים ומתמודדים. וצריך לומר, הם מתמודדים. אין לנו את תופעות של נטישה המונית, או של פירוק משפחות המוני וכן הלאה. אין לנו תופעות כאלה. ובאמת בספר שלך אתה עוסק בזה, בסוד השיח החרדי, ואתה מדבר על חלק מהתמורות בשיח האנשי החרדי, שאני מבינה שזה חלק מהם. אתה גם מדבר למשל על תמורה בנושא של תכנון חיי המשפחה. זה עוד נושא ש די מפתיע, למי שלפחות רואה זאת חברה שמרנית, חברה שלא מדברת לתמורים מסוימים בכל, על הנושא הזה בשנים האחרונות, אני אומר, השנים האחרונות, 10 שנים, אולי קצת יותר, אולי קצת פחות, מדברים על זה בכל. ושוב, זה היטל בעיניי מובהק של יציאה לעבודה. אנחנו יודעים את זה בכל העולם המערבי, שברגע שנשים יוצאות לעבודה, הפריון יורד. ונכנס, כך או אחרת, נכנס תכנון ילודה, יהיה כך, יהיה אחרת. ומה שמתרחש, והמעניין הוא שמדברים על זה בכל. ואם מדברים על זה בכל, אותם אנשים שהם אנשים שמחוברים לשטח לא מדברים סתם. הם לא אנשים שממציאים בעיות מכלום. הם נתקלים בנשים שמבקשות לנצל את השטח האפור, ואני מדגיש האפור. זה לא להפר כללים, אלא לנצל את השטח האפור שבו אתה יכול לנצל את הכללים לטובתך או לא לטובתך, כדי בעצם בפועל לנהל מערך של תכנון ילודה. עכשיו, איך אנחנו יודעים שזה קיים לכל מי שמטיל ספק מעבר לדיבורים, אז אם מי שיסתכל בשנים האחרונות על נתוני הפריון של לפחות מפרסמת הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, יגלה שיש ירידה. אז נדמה לי שחלקה בוודאי יהיה מוסבר ביציאה לעבודה. כך שהאם יש איזה היטלים
על החברה, על מה שהיא מדברת עליו וכל, על מה שקורה בתוך המשפחות, התשובה היא בוודאי. בהקשר באמת של איזשהו תמורות של שיח ותמורות בכלל שקורות, תמר רותם לפני כמה שנים עשתה סדרה של כתבות בעיתון הארץ על נשים חרדיות פורצות דרך בתחומי תעסוקה ותחומים אחרים. זה מגמה שהיא מגמה חזקה בקרב נשים בציבור החרדי? זה משהו שמאפיין? אני חלוק על, על האפקט של הכתבות. זאת אומרת, על האפקט במובן של האפקט של התופעה, לא של הכתבות. זה שיש נשים חרדיות יוצאות דופן, שאין, יש להן, לא יודע, משרד עורכי דין או משרד פרסום, או אינני יודע מה, זה יוצא הדופן וזה לא הכלל, ועד היום אין שום הוכחה שזה מתרחב והולך. אני לא אגיד שאין תופעות כאלה, ודאי שיש, אבל נדמה לי שהרבה יותר חשוב להבין מה קורה במסה הקריטית של החברה החרדית, וזה לא מה שקורה בה. אלא יש יציאה לעבודה בשורה של תחומים שהם לא התחומים האלה, זה לא תחומים עצמאיים, זה יותר תחומים של שכירים, יותר תחומים שבהם נשים יכולות לעבוד בתנאים מסוימים שמתאימים לדרישות שלהם, וכן הלאה. ככה בכיוון קצת אחר, אבל זה גם שאלה בוערת בכלל בשיח, בכלל בשיח החרדי-חילוני, בנושא הזה של הדרת נשים מהמרחב הציבורי. אוטובוסים נפרדים, מדרכות נפרדות, שעות פעילות במוזיאונים נפרדות. אם אתה חושב שזה תופעה שתלך ותתרחב? ובכלל, איך אתה חושב שנשים חרדיות תופסות את ההדרה שלהן מהמרחב הציבורי? הן רואות עצמן בכלל מודרות? טוב, אני אתחיל מהחלק הראשון, אז אותו דבר, לאן זה ילך, אין לי מושג. אני רק חושב שהפרספקטיבה הנכונה היא להבין שזו מלחמת מאסף. מלחמת מאסף של מנהיגות ושל חלקים שמרניים בחברה, שרואים לנגד עיניהם תהליכים שמתרחשים ועושים מאמץ עצום לבלום. אני לא יודע מה יהיה, אני רק יודע שאם אנחנו מסתכלים אחורה בשנים האחרונות על שורה של מאבקים שהתנהלו כנגד האינטרנט, כנגד פלאפונים, כנגד אקדמיזציה בבית יעקב, ועוד כמה כאלה, אף אחד מהם לא ניצח. נכון. אף אחד מהם לא ניצח. והובילו אותם אנשים כבדי משקל בחברה החרדית. הם לא ניצחו. עכשיו, האם מלחמת המאסף הזאת נצח, במקום שכל האחרות לא ניצחו, אינני יודע לומר. אני רק חושב שצריך לראות אותה כמלחמת מאסף. זה דבר אחד. זאת אומרת, כבר קרו תהליכים, קורים תהליכים, כולם מרים לזה, והם מנסים לבלום, למזער, לפצות, לאזן באמצעים כאלה ואחרים. איך נשים תופסות את זה, אינני יודע. אני באמת לא יודע. אני גם חושב שאם אנחנו מסתכלים בחודשים האחרונים, אחרי כל הרעש, כן. המהומה וכן הלאה, נדמה לי שיש גם איזה שהם שינויים. אני לא יודע, אם אני ניזון נכון ממה שאני שומע מאנשים שנוסעים בקו 402 בני ברק. בהיבט הפרקטי של התחבורה? כן, בהיבט הקנאי. זאת אומרת, מה קורה באוטובוס? שינויים מצד הרגולטור או שינויים מצד החברה? מצד האוכלוסייה ומי שמגיב להתנהגויות שהן לכאורה התנהגויות לא תקינות. כן, או שהן לא עונות לגדרי ההפרדה שלכאורה נקבעו ברעש גדול. יש איזושהי התנהלות. ואני לא יודע לומר מעבר לזה, כי אני מניח שזה עניין של זמן, וזה עניין של לראות לאן זה יוביל, ואני מניח שזה גם עניין של, הייתי אומר, מחירי רווח והפסד. זאת אומרת, אני חושב די בוודאות, אפשר לומר, שיש נשים חרדיות שאומרות, אתה יודע מה, לא אכפת לי המדרכה במאה שערים, הרבה יותר אכפת לי או מקום אחר, הרבה יותר אכפת לי מקום העבודה, בבית, כי זה משהו שהוא בנפשי, וזה מעניין, מעבר לזה שזה חובה ושליחות והכל, יש גם כן, משהו אישי, כן. ומימד של קריירה, ומימד של חוויה ואתגר, וכל כיוצא באלה שדברים שיש בעבודה. ולא שווה, בסדר, שווה לי לוותר שם ולהרוויח כאן. לסיכום, אני רוצה לשאול אותך שאלה שאני אשאל את כל המרואיינים בסדרה. וכתוב הרבה במחקר האקדמי על נשים חרדיות כסוכנות שינוי. ורציתי לשאול אותך מנקודת המבט שלך כחוקר, האם אתה רואה בנשים החרדיות סוכנות שינוי, מובילות שינוי לשינויים חברתיים בתוך החברה החרדית פנימה? אני חושב שזה סוג של, הייתי אומר שזה סוג של סוכן שינוי שנמצא תחת מעטפת של סוכן שימור. אוקיי. זאת אומרת, שוב, אותה מעטפת אידיאולוגית שהתייחסנו אליה בהתחלה,
קיימת גם כאן, ותחת אותה מעטפת של מי שאחראית על הבית ועל גידול הילדים וכן הלאה וכן הלאה, מצד שני, היא גם מביאה הביתה הרבה שינויים, הרבה תמורות. ואני אתן דוגמה אחת שהיא פרוזאית של נשים חרדיות, וזה שוב מהשיח הפנימי שלהם, של נשים חרדיות שחוזרות הביתה ומאוד מוטרדות מנימוסי השולחן של הבעלים שלהם, או חוסר נימוסי השולחן של הבעלים שלהם. והן מתחילות לחנך אותם, תחזיק את הסכין ככה, ותחזיק את המזלג ככה, וכן הלאה וכן הלאה. עכשיו יש דרשנים או דוברים שמשתמשים בזה כסוג באופן להגני, הומוריסטי וכן הלאה, אבל יש כאן תופעה. אני אומר, זה וזה שטיפת רצפה ושטיפת כלים, וכל מיני דברים שהם שינויים ברמת היומיום, בשינויים של מודעות, של רגישות, שכאשר מדברים עליהם בכל, הם מייצרים שינויים, הם מייצרים דברים שונים ממי שהיו בשנים עברו בחברה החרדית, אבל עדיין המעטפת היא מעטפת של סוכן שימור וסוכן שממשיך דרך עתיקת יומים. לכאורה. אז סוכן שינוי בתוך מעטפת של סוכנת שימור. אני חושב. פרופסור קימי קפלן, תודה רבה. תודה רבה לך. ולכם אני מודה שצפיתם בנו, ומזמינה אתכם לצפות בפרקים נוספים במסגרת הסדרה שלנו, אודות הנשים בציבור החרדי. תודה רבה.